ב-28 שעה 12. אין לי מושג אם יהיה אוכל, אין לי שמץ של מושג מה יקרה עם זה. אני כבר לא אוכל לא יודע כמה ימים ברצף. אני נמצא פה במצב מאוד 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 קשה כבר הרבה מאוד זמן, כבר כמה חודשים. אני לא אוכל, בקושי יש מים, אני אוכל ממש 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 מעט. אתם יכולים לראות כמה אני רזה, זה לא פיקציה, זה אמיתי, אין אוכל. הם נותנים לי מה שהם יכולים, אני לא אוכל, אני מרזה מיום ליום, אני נהיה במצב גרוע יותר, אני נהיה חלש יותר, ואין כלום, אין בשר, אין עוף, אין דגים, אין כמעט לחם לאכול. אני אוכל בעיקר פה ושם קצת עדשים ושועית. זה תחילת חודש יולי, אכלתי עדשים, אחרי זה אכלתי עדשים. יום שישי 4 ליולי לא אכלתי כלום, אני רושם פה את הכל. יום אחרי זה אכלתי עדשים, אחרי זה עוד פעם עדשים, אחרי זה שועית. יום שלישי 8 ליולי לא אכלתי כלום, אחרי זה עדשים. יום שבת 12 ליולי לא אכלתי שום דבר, עוד פעם עדשים, שועית. יום רביעי 16 ליולי לא אכלתי כלום. יום חמישי 17 ליולי לא אכלתי שום דבר, יומיים ברצף. אחרי זה אכלתי עדשים, עוד פעם עדשים. יום ראשון 20 לשביעי לא אכלתי כלום. אחרי זה עדשים, אחרי זה עוד פעם לא אכלתי כלום. עדשים, עוד פעם לא אכלתי כלום. ואז עוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום. בסדר? זה ליומיים עכשיו. כל הפחית הזאת זה ליומיים כדי שאני לא אמות. אני רוצה להגיד לראש הממשלה